לאה, כשאת כועסת יש לך תיקים ברגל. כשאת בלחץ את מחבקת כרית. כשאת מתעצבנת את מעשנת וחושבת שאני לא יודע. וכשאת משקרת את מסדרת את השיער מאחורי האוזניים. את רוקדת בצורה אירונית כדי להסתיר את המבוכה, זה לא עובד. ואת מקטשת בלי לחזות את הפה, שזה פשוט מגעיל. את עושה... כשאת שותה, ולפני שאת בוכה את מרימה את הראש למעלה כדי שהדמעות ייכנסו לבפנים. כשאת צוחקת מאוד יש לך נחירונת קטנה כזאת. את אוכלת קורנפלקס עם כפית, בלי חלב. תמיד נשארים לך כתמים על הפנים אחרי שאת שמה קרם הגנה ואני לא מספר. ואני מבטיח לי להשתפר בזה לפני שנים. כשאת מדברת לעצמך, את קוראת לעצמך חבר'ה. גם ממנו עוד אנשים. כשאת חיה, וגם כשאת מתה, אני אוהב אותך אהבה כמוסה. אהבה ששמורה להורים ורוחות רפאים. אהבה שגדולה יותר מכל עולם, ממד או זמן. בבקשה.